שלום לכולם וברוכים הבאים לגוט סימולטור. כן, אני רציתי לשחק איתכם כמובן דייזי, אבל לא הצלחתי כי היה בעיה קטנה. אוקיי, כמו ששמתי לב יש לי אינטרו חדש. כן, אני אהבתי מאוד את האינטרו הזה, היה מאוד יפה. אוקיי, יש לי פה אח קטן. מה קורה? אחי קטן. הוא ממש כמוני, דומה. טוב אחי, בוא איתי. אני שחקתי בסיסגו מלא זמן, כמובן. גיליתי את הדבר הכי מגניב שיש והכי מצחיק שיש. אוקיי. בואו תסתכלו. אוקיי, כמו שאתם רואים נהפכתי לקטן. אוקיי, נהפכתי לענקי. קטן או ענקי? עדיף קטן. וואי, איזה קטנצ'יק. איפה אחי? אחי חייב לראות את זה. אח שלי. תסתכל איזה קטנצ'יק. די דומה אבל קטן. אוקיי. אוקיי, הוא יכול לקפוץ על טרמפולינה. רציני זה רק זאב. זאב. עז. מה כבר עז יכול לעשות? כן, אז הם רוצים מהם. הם יכולים לסיים משהו כזה. what the fuck? אוקיי, הקר זה פרי. no penis. אני צריך לראות. רגע, מה כתוב פה? נו אישה, את סוטה. את סוטה. כן, כמובן. וכן, רציתי להגיד שמישהו כתב לי הודעה, איכשהו קוראים לו אביב. כן, זה אני ששלחתי לך בקשה בסקייפ, כן, אני שרוף. אז כן, תאשר לי, זהו. כן, אני שרוף. אני הייתי הוא גם שרוף. יורד שלי הוא שרוף. שרוף. תהיו שרופים לעד. נו באמת. ניסה למעלה. וואי. אמורה להיות פה אבן ענקית. אוקיי, הנה. לא, זה לא יהיה. אבן? מה זה? כי אף אחד לא הייתי במקום הזה, לאן זה ממשיך לשם? זה מגרש, סתם. איזה פרצוף. נחיריים, מחטט לך בנחיריים, מחטט. כן, אני אף מפה. אני רק רוצה למצוא אבן קטנה, לא רוצה למצוא מערה. כאילו, לא מערה, כזה דבר מוזר. הנה האבן הזאת. אני אנסה לעלות עליה. אופה. אוקיי, אני הצלחתי לעלות עליה. בוא איתי. יש פה גביע. יאללה, בוא נדרוס אנשים. נעצור את הפארטי. כולם מתים. זיקוק, זה הכי כיף. רגע, איפה? למה זה באוויר? היי, אני הוציא את זה. אוקיי, יוצאתי. יאללה, בוא איתי. השמיים. מי רוצה איתי לבריכה? אוקיי, אתה. אין בריכה, זה דבר יבש, זה מבאס. אני עליתי לגג. עוף מפה. לא במגלית שעוף מפה.
אוקיי, תודה. אוקיי, לא ידעתי שהוא... לוק, מה אמרת? אוקיי. אני משוחרר. לך לפה, לפה, לפה. תעצור. תלקק את זה. אאוץ'. אוקיי, זה ממש כואב. זה לא שאני אורכה, מה זה? איזה קיט. איזה קיט. סמסם. זה התפוצץ. באמת. טוב, אני הולך. כי יש ילדה שאני קורא לה ליזה. שהיא חברה שלי בגוד סימולטור. הנה ליזה. מה קורה ליזה? אתה מתחיל איתה? ליזה היא חברה שלי! אוף מברה. איזה גאון אתה? אתה לא צריך ליפול או משהו, כן? מת. שלום ליזה, תעמדי פה, תעמדי פה. הופה. הופה. I don't care. ליזה, מה קרה לך? תפלי גם לחבר שלך, בוגדת. היא בוגדת. בוגדת. את בוגדת בעז. תפלי למטה. את אמורה ליפול. לא. גניב. אוקיי, נפלה למטה. ליזה! מה זה פנה? פה. אוקיי, ליזה פה. ליזה היא נתקעה? זה לא אמור להיות ככה. אוקיי. זה מה שמגיע לך ליזה. את חצי בתוכה. נעזוב אותה. שלום. שלום. לאן אתה הולך? נעקב אחר. סליחה. וואי, יש לי פה מקל. יש לי פה מקל. נו באמת. מקל עוף מפה. יאללה גול. בול פה, בול פה. סרט נגיחה. איפה הכדור? כדור, הנה. זה אף. זה אף. אוקיי, מה זה פה? fuck the police. fuck the police, fuck כבר. לא ידעתי שזה כניסה. זה נקי. בואו תיכנס איתי לפה. אוקיי. לא, תשאר שם. זה שתשאר, פה. מה זה אמור להיות? היית אמור להיות שם למעלה. תשפור את זה. כן, מכונית בוא איתי. לפחות את מכונית רגילה. לא כמו כל האחרות. זה הגיוני שעז מפוצץ מכוניות ככה. כאילו איזה שהוא נותן מכה.
זה לא הגיוני. ככה יצאו את המשחק, נכון? הנה כדור. חזר אלינו. עוף מפה כדור. נפוצץ הכל. שמו להתפוצץ. שמו להתפוצץ גם אתה. יש פה מאוד... גם שניכם, נו באמת. מה זה, לאן זה נעלם? נו באמת. כן, נלך לאכול צ'יפס. סליחה, יש פה צ'יפס אולי. הנה צ'יפס. אני לוקח צ'יפס אחד, קרמח אחד. אוקיי. איפה מוכרת? איפה מוכרת? מי סידר את החנות ככה? זה מלוכלכים. לא מבין. עשיתי הכל לסדר, הכל לסבבה. אני מסדר הכל. אפילו בגוד סימולטר, אני מסדר הכל. באמת. קוקה קולה! לפחות קוקה קולה יספיק לי. קופץ. הבקבוק קופץ. נו באמת. לאן אתה לוקח אותי? לא! קוקה קולה פה. הנה הסרטים האלה. סרטים. קחו את הכדור. קחו את ליזה. גם את? זהו. נפרדת ממך. ראשית. נפרד ממך ראשית, לא. סייע. טומטו. ליזה 2. אני באש. ליזה 2. לא צריכה להיות באש. אוקיי, לא יכולה להיות באש, היא חסינה. איפה זיקוק? להיות פה זיקוק. אוקיי, יש לה משהו בו. בואי ליזה, נפוצץ מכוניות. כמו זו. אני יצאת לי מה... אתם צוחקים עליי. טוב. תפסיקי לאכול את הדשא. תודה. מספר. עוד איזה. מה זה מגדל? כן. אני נפרד ממנה רשמית. יופי. באמת. שלום. זה כיף להיות פה. לכי, זה מקום שלי כבר. לכי. אוקיי, נמשיך הלאה. לאט. לאט, אני לא רוצה ליפול. רוצה ליפול. וואו. אוקיי, תשתחוו לי. אבל מה זה עולה? יש לי פה מסכה, מה אני יכול לעשות איתה? אני יכול להפיל גוטים.
אני יכול להפיל גורטים. אני יכול להפיל גורטים מהשמיים. נו באמת. אני אגיד להם מתי לחבור את הסרטים הזאת גורטים אני צריך. אוקיי, כולם שם. גורטים! לא להיות סרטים. לא להיות סרטים. כי יש פה קצת לגים. כן, נסיים את הסרטון פה. מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד סרטון או שעוד לא יודע מה שבא לכם, תעשו לייק, תעשו סאב ויאללה ביי.